רק התיישבתי ו... מאמי, אה? תבחר. וואלה, נכון, היום יום הבחירות, אני לא רוצה לעשות טעויות, וואי וואי וואי, במה נבחר, מה נבחר, מה נבחר. טיפול בסוזי. סוזי כבר יושבת חצי שנה בלי שום תזוזה. תראו את מצבה, איום ונורא. מה הבעיה? חיברתי אותה להטענה, בום, מנורה כתומה, והנה החפירה. השיטה הישנה לא עזרה. נו, תגידי. זהו על הצבים עלית לי. בקיצר לקחתי את שם הדגם, שמתי את זה בעלי אקספרס, לחצתי Enter, בחרתי לי סוללה עם ביקורת טובה, ווופ, הגיעה הזמנה. לקחתי אותה לשולחן העבודה, פתחתי אותה עם הסכין יפנית הקטנה. היא עלתה לי 86 שקלים, בוא נשלוף את הסט כלים כדי שתוכלו לראות מה אני עושה, אבל סתם שוויץ קטן על הארגז של הדוקטור, נשלוף את זה, פה יש לי את כל הביטים, כל הכניסות, גם את המוט. שמתי את הביט על המוט, את המוט על המקל, ותראו, בא לציון גואל, אתם יכולים לראות את הברגים, בשביל זה חיברתי את כל הקטע, זה כולה המכסה של הבורג, הוצאתי את הסוללה, בגלל שאני מפונק, הבאתי אותה בפלייר אף עקום, שלפתי את הסוללה החדשה כאילו כלום, חיברתי אותה, ויש לי איזה טיפ קטן לתת לכם מעולם הסוללות, כל סוללה שאתם מחליפים, ודאו שאת התאריך עליה אתם רושמים. כן, עשיתי את זה אתמול ביום הבחירות. לא הספקתי לערוך את זה, מה נעשה? היה לי פה שעה חומר גלם. סגרתי הברגים, חיברתי אותה לעניינים, ואופלה! יש לי הרגשה טובה. בכל מקרה את הסוללה הישנה, יש לי כזה קלמר עם סוללות למחזור. בהמשך אני אלך, אני מחסר. זה מחכה לי שמה. לא זורקים סוללות לפח, ובואו נחבר את סוזי. וואלה, יש לי הרגשה טובה, בואו נעביר אותה ניקוי. ניתן לו בספרי של הקצפוי. אני אתן לכם פה ליהנות מהניקוי, היה לי פה איזה שעה חומר גלם, ערכתי את זה, אני לא ילאה אתכם, וואלה הסרטון הזה רק 3 דקות. יאה, השערות. זרקתי אותם לפח, המשכתי עד שסוזי תהיה שואב מצוחצח. כמובן שניקיתי את הדבר הזה, התא הזה, איך נקרא התא הזה, לא משנה, הברקת אותו. וואלה, לא נגעתי בחצי שנה, דחיתי את זה כמו שאר פרויקטים, ותראו. נראה טוב, וואלה הוצאתי פה את הגולגלח האחרון, שמתי את זה, מסתובב, יפה, גם את זה אני יודע, אפשר לקנות כאלה גם באלי, אבל וואלה, לקנות חדש כולם יודעים, זה ערוץ של שפצורים, חלק הזה מספיק טוב, אז הוא חזר לעבודה, בואו ניתן לו בבדיקה, שמתי את משטח ההטענה, יש לי הרגשה טובה, בואו נפזר פלפל בקטנה, ו... נו, נו, צאי לעבודה! הופלה, למקום היא חזרה, עשתה את העבודה, אז את השואב תיקנתי, על פיה חסכתי, כולה סוללה החלפתי, ובחיסכון בחרתי, וואלה, זה פרקטי. אתה נשאר? זזתי.